המלאי ולד. אותו לא בחיים. אם אני חי מת. אפשר. חי מת, אני אשאר בגיהנום. רבקה בת אסתר, בכל ה-24 בתי דינים עמה נידון אותך גיהנום של כמה כרצחים. גם את טובה בת אסתר, אחותך, וגם את פאקינג יעקב בן אסתר. בחשובה, ואני נמנה אתכם בגיהנום של כמה כרצחים. חזרו לשמור בהוצאות שלכם, ושלמה בן טובה, רחל בן טובה, אלירם ברחל, דד ברחל, אמנון המלשין, ועידן בן חיים, ושרה בת רבקה, ושושנה בת רבקה. חזרו לשמור בהוצאות שלכם. אני צריך צחים. שמות שמת אותם בגיהנום. זה המשפחה שלי, זה אמא שלי. הם אנשים רעים. ביקשתי עזרה, לא עזרו לי. אני כמו מת. אתה תמיד מאוד 9 ב-1 בלילה. אתה בשירותים. מת יחדש מתנהל, אני לא רוצה לשמיץ את העולם, אני רוצה לגאולה לעולם. זה לשמיץ תושבי ישראל. הרעים. אז נמולק, שלוח, שיהו, צ'ל, הרדבול, הביוק לזה, קמפוי, לא יודע, לא יודע, אומרים לך תמות, אתה הולך ברבנל, אתה יודע מי אני? לא שם. הרגל כואב לי, הגב, הידיים, אריאל שרון, כן. אריאל שרון, אתה היית עובד סמוי שלי שב"כ ושלי צחק רבין זיכרונו לברכה. כן. והמטומטמים אומרים לך, היית בשירותים מאתמול מ-12 בלילה, משהו כזה, עד עכשיו. כן. ברבונבי, אתה הולך ברבנל, זה מה שירותים, מה אתה מפה? לא, זה בכוונה. ולא אכלת כלום, לא אכלתי כלום. ויש לך יד שבורה. פה. זה פה גם, ופה שבור, כן, שבור. אומרים לך תמות, אתה הולך ברבנל, הם אומרים לי כן, יש לך דלקת בשיט, אתה יודע מי? כן, אריאל שרון, עכשיו ניסה, לקחת קלונק? כן, לקחתי קלונק. והתקשרת לפיימר גם, כן, למה חסר לי, זה דקנה, זה, נמולקס, אני יודע, אם היה לי, היה שירות. נגנב לי המוח, לא אכלתי גם. יעקב שיהיה בריא, אתמול הביא לי דברים קצת, לא אכלתי כלום, שבוע ימים לא אכלת כלום. ואתה יושב בשירותים, ואומרים לך, צא מהשירותים. כן. ואומרים לך, רד למטה. כן. ואומרים לך, אתה הולך ברבנל. ימניאק, בן זונה, מה אתה צריך? ואני אומר, אני צריך אוכל, שיגר, לקשר, רדבול, קמפוי, ביוק לזר. $1,000,000. עכשיו, אני לא רואה את האנשים. אתה מבין? אני לא רואה. שתיתי אולי 15 כוסות של נס קפה. מישהי אומרת לי, איכסה, מגעיל, יחרה, הזבל, שתמות. הוא שותה נס קפה בשירותים. מה אכפת לך פעם שותה נס קפה, הבת זונה? אם היית לוקחת אקסטה כוש של האמא שלך, היית הולכת לשירותים ככה, כל הרגליים שלך וככה, טק, שותה תה. מה אכפת לך מה אני עושה בבית שלי? זה מפריע לך? זה מה שאמרה לך, כן. וכל הזמן מקהלים אותך במקום מה צריך, כן, אני לא רואה, אבל פתחתי, גג הטוב, פתחתי לפינס, לאמיר, או שקום,
המפורסם, לא יודע, לא יודע, אומרים לי משפחת אסלן, אמרתי זה, בכל רגע אומרים לי מישהו מת. עכשיו אמרו לי מישהי, אומרת לי שירה מזרחי נמצאת פה. זאתי ששמת לו את הטבעת, כן. אז תבוא אליי. מה שנדו פתאום מדברים לי, כל רגע אמרו לי מישהו מת. אמרו לי איציק נהרי נפטר. אחרי זה אומרים לי, משה חסון, הרגת אותו, אני הרגתי אותו. מה הרגתי? לא הרגתי. אחר כך אומרים לי, משפחת הסזן, אחר כך אומרים לי כמה דברים. זה כך. יש לך דלקת בחניכיים? יש לך פה דלקת, עשית את זה, כן, ראינו, כואב, יש לך דלקת, הגבתי. אומרים לך, אתה הולך לברבנל, אני לברבנל! לא חוזר, אני קדוש! ברוך! למה מלאבת? כוש של האמא שלכם, שונאי הבני זונות. First, hey, China, not Korea, South Korea. China, I want a peace world. Enough. וככה לא לזכר. ויש לי חום, 41 חום, נגנב ימור. ולא, זה שיגעו לי לשכל. מה זה? לא יודע, תקסמות. לא יודע. לא יודע מה קורה לי, ותגעתי בה. ברבנל, הולך ברבנל. מ8:30 פאקינג רם ורל, כולם פחדים לעלות כאילו אצלי לזה. די, מספיק, אני רוצה להביא גאולה, יש לי כאבת טופל, בגב, בידיים, ברגליים, בשיניים, אין לי מטבח, הולך למטבח, ארון בגדים, סכינים, כפיות, מדגות. אמנה חומה, שטבל שבין קינה מסער, ביגי גלה שתדו. אתה היית עובד סבוישי שבוק ויצחק רבין, זכרם לברכה. ואתה אדוני והדלאים, ואתה גם גנץ נפאר בעולם. אפילו צעקה רוצה להרוג אותך, ויש לך שתי ידיים שבורות. מה תראה להשמיד את העולם? ואני לא רוצה להשמיד את העולם, רבי ישראל, אתה רוצה להביא גאולה לעולם. תושבי ישראל לא נותנים לי. עכשיו אומרים לך פה מקודם מיכל, אני אוהבת אותך, עובד סוציאלי. אמרתי לה זאתי שהבאתי לה את הפתק שלה, אני לא צריך אפוטרופוס. היא אמרה לא רלוונטי. היא אומרים שזה בת אחותי 10, כן. היא אמרה לה אני אוהבת אותך, בוא נעבוד עליו. אני שירה מזרחי, אני פה. די, שהגעתם את הכוש של האמא שלי כבר, רוצים לשגע אותי? אברג'ל, מה אברג'ל? משה חסון, קובי חסון, אופר שפן, מי כל הפליצים האלה? מה יאללה, כולכם? לא, זה כאבי יש לך. די, מה? הבטן שלך, כן, השריר תפוס. אמנה חומה, סבר שבין קידה מסער, ביגי גשת האירוען קיישן אינדיבס. אופי אדופ on heads. I need $1 billion to dig in passport. People is that want to kill me, take more for psychiatry in jail. I do nothing to no one. אפילו לך בן, לא נותנים לך. תושבי ישראל, אני שרון אומר את זה. רוצים להרוג את אשר טלדו. במציאות, ולאפילו להתפנות לא נותנים לך. במציאות, ואומרים לך מה לעשות בבית שלך, ברב וארץ רק לך כל הזמן, ובא לך מקודם, ואומרים לך מיכל, עובד סוציאלית, ב8 בבוקר אתה שומע, הוא מפחד לעלות שלא תהרוג אותו, ואומר לך מה לעשות איזה ציון, בגדים, משפחת הסזן, בגדים, טוב רגע, תן לי עכשיו לפתור את כל העולם. China, not Korea, South Korea, China, Japan, Holland, France, United States, United Kingdom, Indonesia, France, Italy, all Muslim world, France, Italy, Emmanuel, every country from I need $1 billion to a digital passport. And by the way, I put Elon Musk, happy birthday. Por Masha Toledo, Nahumo Sabasa, Binki,